נתנאים ועדה דווקאים עוד לא היה כזה שממציאים. קחו למשל הרצאה יוצאת מן הכלל. השמן המזוקק על ידי מעבדה נבדק ויש בו A, B, C ו-D. השמן שמן זית יהודי. אמא תני לי רק שמן מזוקק. אכן זה פטנט נפלא, איזה קונצה פוקח עיניים, כי אפשר לרמות רק בני אדם, אך לא את בני המעיים. לא מדינה נפתחת, לא עסק מקופק, הארץ מתפתחת בצעדי ענק. זה עסק יסודי, מספיק עם סנטימטרים, הראש היהודי ממציא לנו פטנטים, מן התנאים ועד הדווקאים, עוד לא היה מדור כזה של ממציאים. קחו למשל המצאה יוצאת מן הכלל. טל זלמן תנור לבית, לחורף וגם לקיץ. המכל שהוא מפלסטיק שומר על צבע הנפט. הפתיל שהוא אלסטי אחורה מתכופף. תרביט את זה ללפתילה, הפתיל דוחה ללפתילה, תדליק גפרור, צ'יק צ'ק, זה בוער. כי זלמן זה זלמן, מה יש לדבר? כי זלמן תמיד הוא הטוב ביותר. לא מדינה נידחה, לא עסק מפוקפק, הארץ מתפתחת בצעדי ענק. זה עסק יסודי, מספיק עם זה קימנטים, הראש שלי גלה, נו הוא ממציא פטנטים, מן התנאים ועד הדווקאים, עוד לא היה מדור כזה של ממציאים. קחו למשל המצאה יוצאת מן הכלל. תריס רץ, תריס אץ, תריס זז, תריס בום. הוא נוסע על גלגל, הוא נוסע שינה. הוא נותן התריס הזה שלושה מינים של צליות. התריס הזה שובר קרניים אולטרסגוליות. תפסיק לשבור את הקרניים. זה גדול, זה עצוב. רבותיי, אני מודה לכם על הכבוד.